פורום משפחות השכול דורש מנציבת שירות בתי הסוהר להפסיק את התנאים המופלגים להם זוכים המחבלים בבתי הסוהר. אנו משפחות שכולות איבדנו את היקר לנו מכל, את ילדינו, נשינו, בעלינו ואחינו. אותם רוצחים שפלים חוגגים בבתי הכלא וזוכים למיטב תנאי הכליאה שאין להם אח ורע בשום מדינה בעולם. אנו קוראים לך, נציבת שירות בתי הסוהר, לצאת בקריאה ברורה וצלולה בה יופסקו החגיגות האלה בבתי הכלא. כך המשפחות השכולות בעקבות הפרסום של אירן לוי כאן בחדשות ערוץ 20. הנה תזכורת. ארוחות מפנקות, אתה רואה את העופות, אתה רואה את הפול, אתה רואה באמת כמויות מפגרות של אוכל שמקבלים, אם זה מסעיות של בשר שנכנסות כיד המלך, איזה טלוויזיה עם איזה אלף ערוצי לוויין. האוכל שהם מקבלים שבת זה רק תוספת למה שיש להם הרבה. יש להם מחסן בתוך הידה שהם מנהלים אותו, וקנטינה, שבקנטינה יש בולטום, זה כמו סופר אחד גדול. שם יש בשר, יש מבטקים, יש קולה, יש הכל. דבורה גונן, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. אמא של דני, זכרו לברכה, שנרצח לפני 3 שנים במהלך טיול בדולב, באזור דולב. דבורה, את שומעת יחד עם פורום המשפחות את הדברים האלה שהביא לירן בדבר אותם תנאים בבתי הכלא, התנאים להם זוכים המחבלים, בהם אני יכול להניח גם המחבל שרצח את הבן שלך. נהנה מהן, כן. אני רוצה לומר שזה לא... שידענו את זה כבר. ונפגשנו פעמיים עם השר ארדן, ונפגשנו גם עם אופרה קלינגר. נציבת שירות בתי הסוהר. נציבת שירות בתי הסוהר. ופשוט ביקשנו בכל היגיון להפסיק עם זה. עכשיו, אני רוצה לעשות הפרדה. תנאי הכליאה בכלא הם לא הנושא העיקרי. הנושא העיקרי זה מלחמה בטרור. יש פה קבוצת אנשים שהם רוצחים, הם רוצחים יהודים, הם רוצחים אזרחים חפים מפשע, רק בגלל פשע אחד שיש ליהודים, הם יהודים. עכשיו, לדעתי, לפי שיטתי, מלכתחילה, בזמן שתופסים את המחבלים האלה, בזמן אמת, לא צריכים להישאר בחיים. הם נשארו בחיים, מגיעים למשפט. אין עונש מוות, נשארו בחיים. מגיעים לבתי הכלא, נכנסים לבית מלון. מדינת ישראל, עם ישראל, מאבד את יכולת ההרתעה שלו. את אומרת, אין שום כלי הרתעה שאתם, זה צריך לומר, זה מאבק אחר שלכם, של פורום המשפחות, כדי שיהיה כאן עונש מוות למחבלים. אין בסופו של דבר את הכלי הזה שיכול להרתיע את אותם מחבלים מלבצע שוב מעשים כאלה. ומנגד, גם כשמגיעים על בתי הכלא שלנו, הם זוכים לתנאים שאנחנו שואלים איך זה קורה. אני רוצה לומר פה בידיעה, שאני בעצמי ניהלתי שיחות עם סוהרים, והדברים המובאים פה בכתבה הם אמת להביטה. ויש תחושה גם של הסוהרים עצמם, שקשה להם לעבוד במציאות הזויה כזאת. הם דואגים ומשרתים מחבלים, שבעצם יכול להיות מצב היפותטי, או מציאות אמיתית, שהוא רצח את האחיין שלו, או רצח את הבן דוד שלו, או רצח את השכן שלו, והוא לא יכול, הוא רואה מה המחבל הזה זוכה לו בכלא, ומדינת ישראל לא מנסה לשנות. מחבלים שזוכים לסוג של הגדרה, גם אם היא לא רשמית, של אסירים פוליטיים. הם לא אסירים פוליטיים. אז אין לנו ויכוח. מה שמקנה להם, אני אומר, איזושהי זכות מיקוח מול שירות בתי הסוהר, אבל אנחנו רואים לא פעם את ההפגנות או השביתות ההמוניות שלהם, ככלי בניסיון להשיג או להטיב את התנאים שלהם בתוך בתי הסוהר. אז בואו נהיה חזקים. אתם רוצים לשבות, תשבתו. רוצים למות, תמותו. ובואו נפסיק להתרגש מכל קריאה שלהם, שנעשה ככה ונחמיר ככה. ותדע לך שיש להם גיבוי די גבוה מהבגץ במדינת ישראל. אני יודעת בתוך ידיעה שהזכות לעתור לבגץ היא מאוד זמינה למחבלים הללו. שלא לדבר על סוגיית הריסת הבתים, שגם כאן אנחנו רואים גמגום וגרירת רגליים מצד רשויות המדינה, לא פעם שזה נוגע להריסת בתי מחבלים, ראינו את זה רק בשבוע שעבר. אז אין הריסת בתי מחבלים.
אין כיזוז כספים, אין עונש מוות, אין גיבוש משפחות, אין הרתעה אמיתית. בואו נייצר הרתעה, בואו נתחיל בצעד אחד קדימה, נממש, נמשיך הלאה, אבל צריכים להתחיל ממשהו. כן. ואתם בפורום המשפחות ותנועת אם תרצו שמלווה אתכם, ממשיכים במאבק הזה. דבורה, אני רוצה להודות לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה רבה לך.